שלום, אל תסתכלו לי בארנק, כי אין שום כלום. טוב, לא משנה. התחלתי את הסרטון בטעות. כן, ויש לנו גם קפה בחינם אצל נגילה, תלכו לשם. זה הספונסר. יש לך שתיים? זה אחד שלך. הספונסר יש... הספונסר, אבל זה כרטיס חדש, פנינה. אני לא יודע מה זה, אבל פה נעשה. כתוב מאחורה מה אנחנו מחפשים. אוקיי, או... זכינו ב-100, או זכינו ב-2000, או זכינו ב-40, או זכינו ב-600, או זכינו ב-20. אוקיי, לא משנה. בוא נסתכל מאחורה. זכינו ב-20! באמת? כן, נו, תראי, שרשרת, נכון? שרשרת, אנחנו מחפשים שרשרת. 20. תעשי ריקוד! לא. אוי, איזה כיף. לא, עכשיו מה נעשה? 3, 4, ו... נקנה עוד כרטיסים! כי ככה... חבל שאנחנו לא גרדנו את זה שם. אז אנחנו נקנה, זה יהיה בסרטון... אז אנחנו עכשיו נעלה לאוטובוס. זה בסרטון הבא. שעולה 20 שקל, ואנחנו... ולך לקנות החדש. אז קיצור... כן, אז ככה מרוויחים כסף, מחזירים את הכסף, קונים עוד, ואז נפסיד עוד פעם, אבל זה סבבה. איזה כרטיס כיפי. שזה, נכון זה מרגיש טוב? וואי, הכל בזום, למה? נכון זה מרגיש טוב שאת... כל כך טוב. שאת מנצחת את הכסף שאני שילמתי, באמת אני שילמתי. שילמנו על זה 20. כן, והחזרנו 20, אבל זה עדיין מרגיש טוב. החזרנו 20. היינו יכולים להפסיד, ויצא יותר טוב. שלא הפסדנו. זה מרגיש יותר טוב. טוב, נראה לי זה מספיק. ביי. ביי.